שלום וברוכים הבאים לבריאות 10. התוכנית היא תשמור עליכם מעודכנים יותר ובעיקר בריאים הרבה יותר. אז מה יש לנו היום בתוכנית? חבישות נוירודינמיות, שיטה חדשה לא פולשנית לטיפול בדלקת הנגרמת כתוצאה מפריצת דיסק, שיכולה לשפר את איכות החיים ולמנוע כאבים ואי נוחות. איך מתבצע הטיפול ולמי הוא מתאים. במרכז התוכנית היום טיפולי פוריות. המודעות לנושא בארץ גבוהה במיוחד ומתבטאת במימון ובתמיכה ממשלתית למטופלים ולמרפאות. נשמע על תהליכי האבחון והטיפולים השונים ונציג את חשיבות הליווי הנפשי לתהליך ואיך ניתן להתמודד עם הרגשות החזקים המלווים אותו. ניתן גם המלצות תזונתיות וטיפולים באמצעות צמחי מרפא לתופעות גיל המעבר, וגם לקראת ערב החג השני של פסח, הקרב ובא, כמה כללים פשוטים משיטת פלדנקרייז שעשויים להקל על העמידה הממושכת מעל הסירים והעומס הגופני בהכנות לחג. אז בואו נתחיל להיות בריאים. שלום לאורחים הראשונים שלי, דוקטור מיקי דוידוביץ' ודוקטור יואב מוריץ. שלום לכם. רבים הסובלים מפריצת דיסק, לעתים סובלים גם מדלקת המכונה איסיאש. הדלקת יכולה לגרום לכאבים כרוניים, נפיחות, קושי בתנועה ולפעמים גם לחולשה של כף הרגל. שיטה חדשה עושה שימוש בחבישות נוירודינמיות לטיפול בבעיה. נאמר בוקר טוב לדוקטור יואב מוריץ, כירופרקט וראש תחום טיפולי שיקום במחלקת שירם באסף הרופא. אז אולי בוא תגיד לנו בכמה מילים מה זה איסיאש. איסיאש, כן. או איסקיאטיק נרב, העצב האיסקיאטי, בדיוק. דלקת שלו. הוא מתחיל בגב התחתון, יורד כל הדרך לרגל. פריצת דיסק עלולה במקרים מסוימים לגרום לדלקת של העצב הזה, על ידי או לחץ ישיר, או על ידי בעצם זליגה של החומר הזה. הדיסק בנוי משני חלקים. בואו אולי תן לי ואני אראה, יש לנו פה דיסק שזהו החלק החיצוני, ובתוכו אנחנו רואים משהו יותר צהוב, שזה הגרעין. הגרעין מעין ג'לי שסופח נוזלים. עכשיו, כאשר הגרעין הזה... הגרעין הזה הוא קשה, הוא קשיח, נכון? הוא מעין חומר צמיגי כזה שמאפשר לדיסק לספוח נוזלים ולשמור על הגודל שלו, הצמיגיות שלו, על התנועה שלו. כן. כאשר החומר הזה זולג החוצה, קורע את הטבעות. כאן החומר הצהוב הוא בצבע אדום, נכון? כן. מה שכאן. אז ברגע מסוים הוא יוצא מהמעטפת שלו, יוצא החוצה, וכאן אנחנו יכולים לראות שהוא לוחץ על המקום שבו העצב יוצא. מכאן יוצא העצב, ואז הוא לוחץ, החלק הזה, הבליטה, זה הבליטה של הדיסק, זה בלט דיסק שלוחץ על העצב שיוצא פה. בדיוק. אז או שהלחץ הישיר על העצב עצמו, או שבעצם החומר הזה שזולג החוצה, הוא חומר שהוא זר למערכת החיסונית של הגוף כי הוא עטוף רוב הזמן. וברגע שהוא זולג החוצה, הוא מתחיל תהליך דלקתי, אקוטי, כיוון שהוא לא מוכר למערכת החיסונית. כלומר, מאחר והוא עטוף בתוך קופסית, המערכת החיסון לא מכירה אותו. כשהוא יוצא החוצה, היא תוקפת אותו. יש תקיפה של המערכת החיסונית, מתחיל תהליך דלקתי. התהליך הדלקתי יוצר בצקת, בעצם הצטברות נוזלים בתוך העצב. יש נפיחות כמו הקיצה של יתוש בעור, האזור מתנפח, גם העצב עצמו מתנפח. הצטברות הנוזלים הזאת היא גורמת לחסימה וסגירה של כלי הדם הקטנים שיושבים בתוך העצב. ברגע שיש חסימה של כלי הדם האלה כתוצאה מהלחץ בתוך העצב, יש חוסר זרימת דם לאורכו, חוסר חמצן באורך העצב. אנחנו מתחילים לקבל תופעות כגון כאב, נימול, אובדן תחושה ולפעמים גם חולשה, כמו שציינת קודם. חולשה מוטורית, כן. שזה האישיאס, הכאבים האלה, או הכאבים הסיאטיים, או מה שאנשים קוראים פריצות דיסק. שמקרין לאורך העצב, מהגב עד לכף הרגל. בדרך כלל מהישבן עד לכף הרגל, לאורך הירך והשוק. עכשיו, לא כל פריצת דיסק יגרום לזה. פריצות דיסק זה תהליך ניווני פיזיולוגי שקורה עם הגיל. אם אנחנו נשלח ל-MRI אנשים בלי כאבי גב, אנחנו נראה שב-80% מהם יש בלטים בדיסק, ב-60% מהם יש פריצות דיסק והם אפילו לא מרגישים כאב. כלומר, אם ניקח 100 אנשים בגיל 50 פלוס, נעשה להם CT או MRI, נמצא פריצות דיסק מבלי שיש להם כאבים. ברובם. מתי זה גורם לכאב? שיש את התהליך הדלקתי כמו שציינת. כלומר, רק כשיש תהליך דלקתי או שהפריצה היא פתאומית, עם לחץ על העצב, אז יופיע הכאבים הסיאטיים או האישיאס. אז מה עם חבישות נוירודינמיות? החבישות האלו זה חבישות שמתבצעות עם פלסטר בד קשיח, שאנחנו בעזרתו מותחים, יש תמונות, אנחנו מותחים את השרירים וכל הרקמות לאורך מסלול העצב. זה מעין תחבושת אלסטית? לא, זה לא אלסטית, תחבושת קשיחה. קשיחה, כן. שבעצם גורמת למעין קיצור של הגפה. בצורה שבה אנחנו חובשים, אנחנו גורמים לקיצור קל של הגפה התחתונה.
ומורידים את אנחנו יכולים לראות כאן. בזה אנחנו מורידים את הלחץ מכל הרקמות האלו, מהעצב עצמו, והמתיחה כלפי מעלה גורמת להגדלה, הרפיית העצב והגדלה של הקוטר שלו. פתיחת הקוטר שלו מגבירה את זרימת הדם דרכו, ומורידה את הדלקת ואת הסימפטומים בעצם. אפשר להגיד שאותה חבישה משמשת מעין שריר חיצוני, שמונע מהשריר הפנימי להתכווץ וכאילו מרחיב אותו? מהשריר ומהעצב עצמו להימתח. ומהעצב בעיקר? כן. כי המבחן הקלאסי לפריצת דיסק וכאבים סיאטיים או אישיאס, זה שמשכיבים את הפציינט על הגב, מרימים לו את הרגל, כל מי שהלך לרופא חווה את זה. זו אותה חבישה שחורה של הכדורסלנים? לא. שם זה משהו אלסטי. שם זה אלסטי. שם זה משהו אחר, זה גומיות כאלה. כן. כאן זה משהו קשיח שנועד להחזיק את הרגל בתנוחה שבה היא קצת בכיפוף, על מנת להוריד את המתח העצבי. למעשה החבישה לא מטפלת במחלה או בסימפטום, אלא היא רק מאפשרת למקום להתאושש. היא נכון? מטפלת בדלקת. היא עוזרת לתהליך הדלקתי לאורך העצב ולשפר את זרימת הדם לאורך העצב. לטפל בבעיה משמע להוריד את הלחץ או להחזיר את הדיסק פנימה, שאת זה אי אפשר. גם בניתוח, אבל גם אפשר זה לשאוב לא אותו בדיוק. לפעמים. אפשר לשאוב, נכון. לצרוב וכולי, אבל זה אף פעם לא... כמה זמן אנחנו משאירים את אותה חבישה? זה מחזור טיפולי של כ4 ימים, ואחר כך בודקים, חוזרים על זה במשך כמה פעמים. מה שבדקנו באסף הרופא, במרפאת עמוד שדרה, איפה שפיתחנו את השיטה בעצם, זה שראינו שיפור של כ33% ברמת הכאב בתוך 4 ימים, כן. עם שיפור של 14% ביכולת התפקוד, על פי שאלון תפקוד, גם כן תוך 4 ימים האלה, ושיפור ביכולת הרמת הרגל, מבחן ה-SLR. כן, שמראה לחץ על עצב. שמראה את המתח העצבי. בעצם הראינו בזה שהחבישה הזאת מורידה את המתח העצבי, ובזה מקלה על הסימפטומים. זו טכניקה שהיא בטוחה לחלוטין. אין תופעות לוואי. התופעת לוואי היחידה זה המריטה של השערות שמורידים את הפלסטר. שאצל חלק מהאנשים זה יתרון, כן? משלמים פחות. כן. נכון, ואצל מיעוט קל של האנשים יש רגישות לפלסטרים, ואז זה גורם להם למעין פריחה מקומית שנעלמת תוך יום-יומיים. זה הרבה יותר בטוח מכל תהליך ניתוחי, גם כל ההליכים הניתוחיים המזעריים שיש היום, שבסופו של דבר צריך לזכור. רוב הכאבים של האישיאס לא דורשים ניתוח. 95% מהם מטופלים שמרנית, אם זה כירופרקטיקה, אם זה פיזיותרפיה, אם זה מרפאות כאב. אם זה אקופונקטורה, אם זה רפואה משלימה, אם זה כדורים. פחות מ5% דורשים את ההתערבות הניתוחית. ואת זה צריך לזכור. לא כל מי ששומע את מה שאנחנו אומרים יאהב את זה עכשיו, אבל זאת המציאות. זה המחקרים, זה המחקרים האורתופדיים שמראים את זה. עכשיו, ומאוד מאוד חשוב לזכור שלא כל פעם שעושים CT או MRI, וכמו שציינת, רואים בלדיסק, לא צריך להילחץ. לא תמיד זה הגורם לבעיה, לפעמים זה באמת הגורם לבעיה, אבל ברוב הנכבד של המקרים האלה אפשר לטפל בזה. זה מתאים גם למקומות אחרים, נגיד הקרנה של כאב מדיסק צווארי, הקרנה ליד או... כן, יש מודיפיקציה להקרנה של דיסק צווארי המקרין ליד, שזה חבישה שמתבצעת יותר על אזור השכם במטרה לקצר את מקלעת העצבים שעוברת כאן, להרפות אותה בעצם. אותו מנגנון, הרפיית העצב והגברת זרימת הדם, זה לא מתאים לבעיות ניורופתיות. למחלות של עצב, בדיוק, כמו מסכרת או דברים כאלה, לזה זה לא מתאים, זה לא נותן פתרון. תודה רבה לדוקטור יואב מוריץ ולדוקטור מיקי דוידוביץ'. אנחנו יוצאים עכשיו לפרסומות, ואחריהם בנושא המרכזי נעסוק בהיבטים הרפואיים והפסיכולוגיים של טיפולי פוריות. כבר חוזרים. זה דלקת של העצב הסיאטי בעצם. יש עצב שנקרא איסי.